שמואלוב וספרו החדש, למה אני לא כותב שירי אהבה ישראלים. הנה השיר הראשון בספר. חברות מסוג חדש. הוא חבר של כל האורחות, של כל העיתונאים, של כל הסופרים, אפילו של כמה אומנים מרכזיים, שלא לדבר על מוזיקאים, עובד באחת ההוצאות, יושב לכתוב, סוגר את הטלפון, פותח, סוגר, פותח, סוגר, ומאיים להתאבד ב-SMS'ים, מחליט להתקשר אליי, ולא יודע שמשורר מתאבד כמעט בכל שיר ושיר. אני לא עונה לו, רק מקשיב. אתה חבר שלי? הוא שואל. כן, אני משיב למרות שלא ראיתי אותו כבר חצי שנה. אז מה משמעות החיים? הוא שואל. שלום לך, מתי שמואלו. זה השיר הראשון בספר החדש שלך, שכותרתו למה אני לא כותב שירי אהבה ישראליים. מתוך מה הוא נכתב השיר הזה? הוא נכתב מתוך ניסיון שלי לדבר על, על החוויה בתוך התרבות, איך זה להיות בתוך העולם התרבותי, כמישהו שמגיע מלחוץ ולא גדל בתוכו. אל תגידו לי ששיר שלי מניפסט פוליטי. אתה אומר בשיר של שמו נקרא הספר, אבל הוא כן. בהחלט, אני חושב שהשירה המשפיעה היא אומנם הודרה ממרכזי התרבות בהגישה שלי ושל הרבה משוררים ומשוררות אחרים, אבל הקמנו קבוצת משוררים ומשוררות שקוראים לגרילה תרבות, שמנסה לתת איזושהי רוח גבית למאבקים חברתיים של עובדים ושל אקטיביסטים ואקטיביסטים אחרות, ולפעמים אנחנו מצליחים להשפיע. אתה יכול לספר מה אתם עושים? מה שקורה זה שיש מאבקים חברתיים שאנחנו עוקבים אחריהם, למשל המאבק האחרון שהצטרפנו אליו היה של עובדי אקרשטיין שביקשו להתאגד, ופשוט דיברנו עם כוח לעובדים שאיגד את הבעל, ושאלנו איך יכולים לבוא ולהקריא שירים והם הסכימו. ופשוט ביצענו מופע שאנחנו בו הקראנו שירה בעירות חמול המפעל של אקרשטיין, וביחד עם העובדים שהקריאו את חוויות החיים שלהם, את העדויות כיצד היה להתארגן ואיזה יחס יש להם הנהלה. והפעולה חתרה בהצלחה, אמנם המאבק שלהם עדיין ממשיך, אבל השופטת ציטטה את אחד המשפטים שלנו בפסק דין שקרא להנהלה להכיר בבעל. ברבים מן השירים אתה נותן קול לאנשים האחרים. אוקיי, כאן. לא תבינו למה אני מתגעגע לבגדד, חסר את בירות, איך היא רגעה בדמשק, למה אני מלמד ברמאללה, איך ילדיי לומדים בעזה. התחתנתי באבו דאבי, איך בכיתי לשם שירי הגלות, לא תדעו, עת שאיבדתי בישראל. זה לא משהו ספציפי, זה חוויית חיים שאני אשכח במזרח התיכון. מוקפים מכל המדינות האלו. כל הישויות האלה והתרבויות האלו, ואפילו ישראל עצמה, הפכתי אותה לישראל, שזה בעצם ההגייה הערבית שלה. זה איזשהו רצון שלי שאנחנו נכיר את התרבות סביבנו ונשתלב בה, ולהדהד מתוכה החוצה. זה קשור לזה שסבתא שלי היא עיראקית ובילד משפחה שהיא מיראנית וקורדית וסורית. וגם קשור מתישהו גם להחלטה איפה אני עומד ביחד, זה לא חייב להיות גיאוגרפי, גם הרבה אנשים אפילו יכולים להצטרף לזה, אפילו אם באו מאירופה או מארצות אחרות, זו שאלה של מהו המרחב שאנחנו חיים בו, במובן התרבותי, אז לפני שאנחנו הולכים לנושא הסכמות פוליטיות, נדמה צריכים. יש כאן געגועים למקומות האלה, הזכר בסוריה, כורדיסטן, עיראק, יש געגועים לשפה, לעולם, לאנשים, לתרבות, נכון? נכון מאוד, אחד הדברים היפים שאלמוג אמר לי, אלמוג בהר, חברי המשורר, שהוא אמר לי שבשיר שכתבתי על האקלים, משהדי בגדדי התחיל לדבר בי, אז גם המילה אקלים באה דווקא משם, המילה מארמית. אני פחות נוסטלגי, אני חושב, אני קודם כל רוצה לבנות את האפשרות שלי, גם מצד אחד להמשכיות היסטורית, לדבר ולדובב את העתים שלי, אבל גם מצד שני, לכונן זהות חדשה, שזה חלקי בתוכה, שהזיכרון על סבא שלי והזיכרון על המקום שהוא הגיע ממנו והאופק שאני מצפה שיהיה למדינת ישראל, שניהם הם חלק מהזהות שלי העכשווית, כי אני בן 37, לא יכולתי להיות בעבר שלי, אבל אני יכול לייצר את ההווה ואת העתיד שלי. אולי עוד שיר אחד מתוך הספר, ושוב זה שיר שקולה של מי שמדבר דרכך, זה נקרא ניצני שפה. אני לא יודעת למה לא בא לי אפילו ללכת לעבוד אצל ליזי בקפה,
הכנתי לנו פיילה של אורז, מחר אצעד מהשכונה ביחד עם נטלי להפגנה, בלי אמונה ובלי תקווה, בלי אמא, ועם אבא שלא יוצא מבית הכנסת. נטלי אומרת שאני אישה חזקה. ליבי, בדודה שלי, אז רציתי לייצר, ונטלי היא חברה מאוד טובה שלי שהיא סטודנטית, והיה לי איזה מחשבה איך אני רוצה לייצר משפטים שקשורים גם למקום שאני בא ממנו וגם למקום שאני רוצה שאני אלך אליו, להפגנה, ללמידה לזכויות שלנו, ולייצר את המקום מפגש הזה, אז השפה מאפשרת לך, אם אתה זוכר שמות, זה הקומפוזיציה של השירה. וגם להכניס את הקרובים אליך לתוך הטקסטים שלך, כי יש הרבה שירים עם שמות של אנשים קרובים לך, למשל המשורר יעקב ביטר, למשל המשורר ארז ביטר, אין קשר משפחתי. הרבה שמות יש כאן, חלק מן השירים מוקדשים לאנשים, לפעמים כמו ששמענו, אנשים מופיעים בתוך השירים. כן, יש רצון לייצר קהילה, יש מאוד רצון שקהילה תהיה נוכחת בתוך השירה. שלא תכתוב, לצאת מהמודל האינדיבידואליסטי, אני כותב לבד, איזשהו קורא שישב לבד, לא, אנחנו מוקפים בטקסטים היום. ואני רוצה לייצר את הקהילה הזאת, ואני רוצה להגיד שהטקסטים נוצר בהתכתבות עם המון אנשים, לסמן את ההתכתבויות גם שיהיה לפעמים איזשהו יכולת להבין את האינטרטקסטואליות, כמו שאנחנו קוראים בתלמוד ורואים את הפרשנים שהם מתווכחים לאורך השנים עם הטקסט. אז גם כאן יש כאן את האפליות להשפעות, לחברים, לחברות. אני שואל את עצמי, אם זה לא עמוס מדי, אולי זה לפעמים יותר נכון, לפעמים פחות נכון. בספר הזה היה לי החלטה, אני רוצה להראות שאני כותב את השירים בתוך השפעות מאוד גדולות, ערב פתאום בשבילי, זה משורר שמאפשר לי לכתוב בהמון מובנים. אז הנה, לאה גולדברג גם מצאתי כאן, בעמוד 25, אולי אתה רוצה לי. למרות ששמה לא נזכר. איילות. מה עושות איילות כשהן מדוכאות? מה עושות איילות כשהן נכבשות? אל תפחדי להדליק סיגריה בסיגריה. מה עושות איילות כשהן מתחלקות? לקבוצות, לתוך קופסאות. מה עושות איילות כשנגיעה עולת הציים? מה עושה איילה הרעבה כשהיא פוגשת את עצמה במחלה? בליקוי הריח של בוקר, ומבוקר קטן הרצון לנשיקה. הן רעבות, והן במצות, וצדים אותן, ובחבר המשלה שלהן מצטמצם, וחיות חיים לא בריאים של בטח. מי היעלות? אני חושב שזה גם החברה בישראל וגם החברה הפלסטינית. למרות שאני גר במטרופולין לכאורה בתל אביב, אני מנסה עדיין להראות שהיחסים האלה מעניינים בתוך העולם החברתי שלי. אז תודה רבה לך, מתי שמואלוף. אולי נסיים בזה שתקרא את השיר של שמו נקרא הספר, והוא מופיע בסופו גם בתרגום לערבית, בערבית. למה אני לא כותב שירי אהבה ישראלים? קודם, תחזירו לי את ההיסטוריה. ואחר כך את ספרי הלימוד. ואל תגידו לי שהשיר שלי הוא מניפסט פוליטי, שאין לכם מושג על עוול, אז הנה, קצה חוט. אני רוצה פיצוי מבנק ישראל, לפלסטינים, למזרחים, לנשים, להומואים וללסביות, על כל הערה, מעברה, שטח צבאי, סגור, העלמה, השחתה. אני רוצה שתפתחו את הכספת של השירה. אני רוצה שתפתחו את הכספת של השירה ותסבירו אדמות למי שלקחתם, ותנו פיצוי על כיבוש נורא. אני אחכה. בצד בנק ישראל. דיברת לחלומות ביטוח לאומי, מתחת למכוניות משרד האוצר, עד שתיתנו פיצוי ראוי על כל הגזענות הצרופה. ורק אז שיעדי ילדיי מפוצים ילמדו באוניברסיטה בחברה שווה, ללא ביזוי, רק אז אהיה מוכן לכתוב שירי אהבה ישראלים. מתי שמואלוף, ספרו למה אני לא כותב שירי אהבה ישראלים, הופיע בהוצאת נהר. האיילות בלילות הן עצמות, את עיניהן הן דמות הן שולבות, את רגליהן הקלות ישנות, האיילות בלילות.